כי אין ספור אמהותיי, במיוחד אויבים אשר אותי שונאים, מבקשי רעתי אשר פוגעים בי, המפריעים ומכשילים את דרכי לשיחו וידיעה. לו ידעו אמושר וישתחררו מסבל, מהר אביא אותם להערה מושלמת, יקרה מוחלטת, אשר אין כמותה. לו כל בעלי התודעה, רק כי אין ספור אמהותיי, במיוחד אויבים אשר אותי שונאים, מבקשי רעתי אשר פוגעים בי, המפריעים ומכשילים את דרכי לשיחו וידיעה. לו ידעו אמושר וישתחררו מסבל, לו מהר אביא אותם להערה מושלמת, יקרה מוחלטת, אשר אין כמותה. Dagla dangwa jepe dano pa jepe gek, tarpa tang tam che kien pe pa du chu pa jepa, tam che kitsu chepe, manam ka tang yam pe sem chen tam che dewa tang den. Dungal tandel nyudulana mepa, yang dak pa dzok pe chanchu prin poche tu pacha. לפיכך עד הערה אפעל באופן חיובי בגוף דיבור ותודעה, עד מותי אפעל באופן חיובי בגוף דיבור ותודעה, מעתה ועד מחר בזמן זה אפעל לחיוב בגוף דיבור ותודעה. בבודה בדמה בסנגה הנעלה, עד להערה אקח מקלט, בזכות נדיבות ושאר מידות טובות, לו אשיג בודהיות לרווחת כולם. בבודה בדמה בסנגה הנעלה, עד להערה אקח מקלט, בזכות נדיבות ושאר מידות טובות, לו אשיג בודהיות לרווחת כולם. Sangye chudang tsoki chok nam la, chanchu padu dakni kyap suchi, daki chinso ki pe sonam ki, drola penchia sangye du pasho. לו כל בעלי התודעה רקיע אין ספורים אותה ידעו אושר וסיבות לאושר, לו ישתחררו מסבל ומן הסיבות לסבל, לו לא ייפרדו אף פעם משמחה שאין בה שמץ סבל, לו יהיו שרויים בשוויוניות, חופשיים מהיקשרות ומדחייה.
לו כל בעלי התודעה רקיע אין ספורים אותה ידעו אושר וסיבות לאושר. לו השתחררו מסבל ומן הסיבות לסבל. לו לא ייפרדו אף פעם משמחה שאין בה שמץ סבל. לו יהיו שרויים בשוויוניות חופשיים מהיקשות ומדחייה. Manam katang nyam pesem chen tam che dewa tang dewe gyutan den pa gyuchik. Dungal tan dungal ki gyutan delwa gyuchik. Dungal mepe dewa tang mi delwa gyuchik. Nyering chagdal nidan dalwe tang nyom la depa gyuchi. אוקיי. הסיבה שרציתי להקליט גם את התפילות פתיחה זה כי גם אם אני קוראת את הסוטרה הזאת וגם מהניסיון שראיתי בביסוס של מדיטציה על מיינדפולנס, אי אפשר פשוט להתיישב ככה ולרצות שדברים יקרו. זה ממש כמו שלפני ספורט אנחנו עושים חימום, אז אני חושבת שהתפילות פתיחה עם הצ'נטינג הן נותנות משהו מיוחד בזה אפשר להתחבר למשהו. למשל, כבר הצ'נטינג עצמו יש לו ויברציה מסוימת, ואז גם אם לא התחברנו למלל, כמו ששירים משפיעים לנו על התודעה, אז כבר הוויברציה והכל משקיט לנו את התודעה, ואם אנחנו בכלל יכולים לחבר את זה עם המשמעות, אז אנחנו גם מקבלים את המוטיבציה והסיבה שעושים את זה. אחרת בחוויה שלי באמת הרבה פעמים כשמשתעממים אז התודעה לא מתחשק לה להיות על אובייקט כמו נשימה. זה גם מכניס אותנו למסגרת. כן, בדיוק, כן, המסגרת הזאת היא הכנה של התודעה שאפילו במערב מצאו, שלמשל נכון מישהו שיש לו בעיה בשינה, אז רצוי שהוא יעשה ממש טקס כזה כמו ללבוש פיג'מה ולהגיד, כאילו ממש הפיג'מה מסמנת ולא לעשות שום דבר אחר על המיטה. ואז אותו דבר יש הנחיות דומות למדיטציה, לא לעשות את זה באגביות, אלא לסמן לתודעה, אנחנו נכנסים לאירוע של קשב יותר דרוך, אנחנו מכוננים את הקשב וכל הדברים החיצוניים שאנחנו עושים תומכים בזה. אז באמת מבחינת השם של הסוטרה, פה אנחנו נמצאים במאה סטיפטאנה סוטרה. המאה בהתחלה אומר שזה בעצם, זו הגרסה שנמצאת בשיחות הארוכות של הבודה, אחרת זה נקרא סטיפטאנה סוטרה, וזה נמצא בשיחות הבינוניות של הבודה. ואפילו התרגום הוא כבר מראה על הרבה אבולוציה. באופן מסורתי אנחנו מכירים את זה בתור יסודות הקשב, the four foundations of mindfulness, שהיום מקובל על כל המתורגמנים כמו ביקו אנליו וביקו בודי וניאנה מולי, הרבה מתורגמנים שהם גם סקולרים מדהימים וגם נזירים בפני עצמם, שקודם כל ההלחמה הזאת בין סאטי לפטאנה, שמפרשת פטאנה כבסיס, כיסוד, היא לא נכונה, וזה למעשה הלחמה בין סאטי לאוטה פטאנה. אם חשוב הסיבות שהם הגיעו לזה אז אני אפרט, אבל אם לא, ההבדל הוא שהמילה יסודות היא בכלל לא נכונה מהבחינה הזאת, והאוטה פטאנה שבעצם פה שי שוורץ נותן את זה בהערת, איפה הוא נותן את זה?
כן. שהמילה אופתנה, שזה להניח קרוב או לקרב, אז קודם כל זה במשמעות אקטיבית. זאת אומרת, יש פה איזשהו תרגול שהוא מתמשך. האוטפתנה של לעמוד קרוב או לקרב, מפרשים את זה גם בתור כמו עוזר שעומד לצד המלך, והמלך במקרה הזה יהיה ההכרה או התודעה שלנו, והסאטי עומדת ומשרתת אותו, והיא עושה את זה על 4 תחומים, שבעצם התחומים האלה יכללו כל דבר בתפיסה שלנו. זאת אומרת, מהגוף, שזה הכי גשמי ומיידי וספירה קטנה, דרך דברים יותר ויותר מעודנים בתודעה, ועד דרמות כן, דרמה יכולה להיות תופעה, כלומר אפשר להניח את זה על כל תופעה, אבל גם ספציפית הבודה מפרט שבעצם התמות הכי בסיסיות של הלימוד שלו, כמו 4 המיתות האציליים, 4 המיתות, זה בעצם מגיע בשלב האחרון פה, היכולת להבין, לחדור באמת לעומק שלהם. אז גם התרגום היום לאנגלית for applications of mindfulness הוא גם לא בדיוק נכון, כי בעצם למיינדפולנס יש פונקציה אחת, היא מאוד רחבה, אבל אין לה applications שונים אם מפנים אותה לגוף, או אם מפנים אותה לדרמה, או אם מפנים אותה לפילינגס, או אם... זה אותו אפליקיישן בעצם, ולכן כל המתרגמים היום כבר בוחרים פשוט להשאיר את המילה המקורית, סאטי פתנה, וממש מתייחסים לזה בתור שם עצם. יש 4 סאטי פתנות שעליהם אנחנו נפתח את הסאטי. הסאטי זה המיינדפולנס. בפעם הקודמת אמרתי לכם שאני לא כל כך אוהבת את התרגום של האקדמיה, שזה קשיבות, ואז אמרתי, אבל טוב, פה הוא כתב סאטי, זה קשב, אז כנראה זה כן, אבל אחרי זה הסתכלתי וסאטי, אני לא יודעת מאיפה הגיעה המילה קשב. סאטי זה זיכרון, זה לא לשכוח, זה להחזיק משהו כמו retention. זה גם התרגום, כשמשתמשים בזה בטיבטית, במילה דרן, זה בדיוק באותה משמעות, לזכור, לא לשכוח, ריקולקט, למשוך מהזיכרון. כשאנחנו אומרים זיכרון, זה לא מה לבשנו אתמול מהבחינה הזאת, זה לדעת למשוך מהזיכרון את ההנחיות של התרגול שקיבלנו, את היכולת לשפוט מה נכון ומה לא נכון, שזה גם בעצם סוג של הנחיות. אז מצד אחד בשורש המילולי זה מגיע מלזכור, לא לשכוח, להחזיק, שזה פונקציה אחת שמדברים עליה בפירוש, ויש את הפונקציה המשתמעת שמופיעה לא רק בסוטרה הזאת, אלא בסוטרות נוספות, שהיא יותר דומה לתשומת לב, ממש mindfulness. זאת אומרת, הסאטי שאנחנו מפתחים, למשל כשאנחנו מפתחים את הסאטי על הגוף, זה לא יהיה רק בשביל לנתח את הגוף כגוף. למשל, הבודה אומר לנזירים בסוטרה אחרת, הוא מסביר שכשנזיר למשל הולך לכפר לקבל אוכל, הוא חייב לעשות את זה, כשהוא הולך לשם הוא חייב לכונן תשומת לב, ככה אני אקרא לזה כרגע, חייב לכונן סאטי לפני שהוא מגיע. אחרת, הבודה מתאר את מה שיכול לקרות, הוא יראה נערה יפה, המחשבות שלו יופנו למחשבות על הנערה הזאת, כשהוא יחזור חזרה לבקתה שלו, לא יהיה לו בעצם עניין
בריכוז על הנשימה או על מושא המדיטציה, כלומר הוא יאבד עניין בריכוז על המדיטציה, ובסופו של תהליך הוא יפשוט את הגלימות. כלומר, מה שבעצם הדוגמה הזאת מראה זה שזה לא שהנזיר ישכח משהו כמו, הוא לא אומר הנזיר שוכח שהוא בא לקחת אוכל, או הנזיר שוכח את הדרך חזרה למנזר. הוא בעצם, הנזיר שוכח את מה ההנחיות צריכות להיות, איפה התודעה שלו צריכה להיות, ובעקבות זה בעצם מה שנכנס במקום מיינדפולנס זה sense pleasure, זה מחשבות על הנאות החושים, אנחנו נותנים לכל 6 דלתות החושים להתפרע, ואז אנחנו כבר יודעים מהתרגול שלנו, גם בלי להיות נזירים או לקחת נדרים או להיות מושפעים ספציפית מהדוגמה הזאת, אנחנו יודעים שריכוז בנשימה הוא משעמם כשיש לנו דברים הרבה יותר מעניינים בתודעה. ומה שאנחנו כאילו חושבים עליו כמעניין, זה הרבה פעמים עד שייצבנו את התרגול, זה הרבה פעמים פשוט ללכת אחרי כל 6 דלתות החושים, ואחרי דברים שהם מעלים בנו אג'יטיישן חזק או תגובות חזקות. ואז באופן טבעי אין עניין באובייקטים יותר מעודנים ויותר רגועים ושלווים. אז כן, התשומת לב, ואפילו ספציפית תשומת לב על הגוף, אפשר להיכנס לזה אחר כך, עם משהו שאנחנו מכוננים אפילו כמעגל שמירה, לא כעכשיו לזכור בהכרח אני נושם פנימה, אני נושם החוצה, אלא יש פה תשומת לב הרבה יותר רחבה על איפה אני בתרגול בהקשר הזה. אז אני עדיין לא יודעת איך נתייחס למילה תשומת לב פה בזה. כן, תשומת לב זה המילה החביבה עליי, אבל אי אפשר להטות אותה בעברית כל כך. אוקיי, נתחיל קצת לקרוא את ההתחלה, ואני חושבת שגם אנחנו יכולים להתייחס לדברים אנחנו יכולים להתייחס לדברים בזמן שאנחנו קוראים אותם, אבל גם אולי גם ניקח כמה דקות לפעמים להתנסות במה שקראנו, ואז חלק מהדיון יכול להיות גם על בתכלס, איך זה מתייחס למדיטציה שלנו, בגלל שאנחנו כולנו מתרגלים, כבר יש לנו ניסיון. ובעיניי, כאילו, החוויה האישית שלי, כשאני קוראת את הדברים האלה, או כל לימוד אחר, זה הרבה פעמים מעורר השראה. ואז מתיישבים על הכרית, והתודעה היא עדיין אותה תודעה. ולמרות שזה נראה פה כמו הוראות הפעלה מאוד מאוד, רק תעשה ככה, ככה, ככה וככה, זה הרבה פעמים פשוט לא עובד. אז נראה לי כן שווה להתייחס לזה טכנית ולראות איך זה כן יכול לעבוד. כך שמעתי. פעם התגורר הבודה בין בני הקורו בעיר מסחר בשם קמה סדהמה, ושם פנה הבודה אל הנזירים. נזירים, אדוני הם השיבו, והבודה אמר, נזירים, זוהי הדרך הישירה לטיהור התודעה, להתגברות על צער וייאוש, להעלמת כאב ועצב, להגעה אל הדרך הנכונה, להגשמת ניבנה, והיא פיתוח קשב מ4 בחינות. מהן ה4? נזירים, הנה נזיר מתבונן בגוף כגוף, במרץ, בקשב ובהבנה מלאה, לאחר שהניח לתשוקה ולסלידה כלפי העולם. הוא מתבונן בהרגשות כהרגשות, במרץ, בקשב ובהבנה מלאה, לאחר שהניח לתשוקה ולסלידה כלפי העולם. הוא מתבונן בתודעה כתודעה, במרץ, בקשב ובהבנה מלאה, לאחר שהניח לתשוקה ולסלידה כלפי העולם. הוא מתבונן בתכני תודעה כתכני תודעה, במרץ, בקשב ובהבנה מלאה, לאחר שהניח לתשוקה ולסלידה כלפי העולם. נראה לי כבר על החלק הזה יש פה הרבה.
יש פה המון. קודם כל, ניבנה, מה הכוונה בניבנה? אני לא... נירוונה. זה תרגום מפאלי, נירוונה זה בסנסקריט. אז... אוקיי, אוקיי. הרבה פעמים, עכשיו יצא לי קצת יותר באמת בעקבות ההנחיה של רינפוט להתעמק יותר בפרשנויות על הטקסט. אחרת הנטייה האישית שלי היא כאילו לומר אוקיי, במרץ, בקשב, שוב קשב פה זה סאטי, תשומת לב ובהבנה מלאה. אני מבינה את המילים האלה כמו מילים בעברית, כי אני קוראת את זה בעברית, ואם אני קוראת את זה באנגלית, אז אני מבינה את זה כמו מילים באנגלית. והרבה פעמים אנחנו לא שמים לב שלמעשה זה תרגום, ולמילים האלה יש חשיבות ומטען מאוד, מאוד רחב, בין אם בפאלי ובין אם בסנסקריט. אז נבחרת מילה אחת, אבל זה לא בהכרח תמיד בדיוק אותו תוכן שלנו יש מהשפה שלנו כשאנחנו קוראים את המילה נגיד מרץ. אז קודם כל דבר שלמדתי זה שמרץ, קשב והבנה מלאה, שזה אטאפי, סאטי וסמפג'ניה. סמפג'ניה. זו שלשה שמופיעה הרבה פעמים בסוטרות ביחד, במיוחד בהקשר של תרגול פורמלי. כשהבודה שולח את הנזירים נניח לפעול בעולם, אז הוא שם את הזוג הזה, הסאטי והבנה מלאה, ובהנחיות פורמליות לתרגול, הרבה פעמים השלשה הזאת מופיעה ביחד, אטאפי, סאטי וסמפג'ניה. אטאפי, שבא מהמילה אש, כמו, נכון, טאפס, אנחנו מכירים שיש בזה את האלמנט של החום. אז אטאפי זה נגזרת של התכונה ויריה, שוויריה זה לבוא למשהו עם אנרגיה, כמו, וזה גם מגיע מהמילה גיבור, אז זה כאילו, יש את הדבר הזה, אבל הטאפי נותן לזה גוון של להט, כמובן עדיין אנרגיה, יש להט, יש חום. סאטי זה האלמנט שזוכר, ומה הוא זוכר בעצם? הוא חייב לתת לנו את הזיכרון של מה האובייקט שבחרנו לשים עליו את התודעה, אבל הוא גם נותן לנו תמיד את המסגרת של ההשקפה, של ההנחיות. איך אנחנו מסתכלים על האובייקט? כי אנחנו יכולים להסתכל על האובייקט ונגיד ציפורניים, נכון? זה מופיע פה באחת הזה, והתודעה שלנו מוסחת, ואנחנו זוכרים ששכחנו פגישה אצל המניקוריסטית, whatever, סתם זה מה שעולה לי. ואנחנו משם גולשים לכל מיני שטויות אחרות. אנחנו גם צריכים לזכור מה המסגרת, מה התעלה שאנחנו זורמים בה, השקפה בעצם, נכון? מה הדרך המיומנת לנתח את האובייקט. ואת זה אנחנו עושים בזכות זה שאנחנו זוכרים את ההנחיות וזוכרים את ההשקפה. והבנה מלאה, הבנה מלאה זה נגזרת, הסמפג'ניה זה נגזרת של פניה, פניה זה חוכמה. סמפג'ניה גם ההגדרה של זה השתנתה בין הבודהיזם המוקדם למאוחר, גם אגב ההגדרה של סאטי, של קשב, ופה אנחנו בסוטרה, אז אנחנו נמצאים בסביבה של בודהיזם מוקדם, שבו לכל אחת מהמילים האלה יש מטאפורות שמסבירות מה זה אמור לעשות, אבל אין את הספציפיקציה הזאת. בעצם מרגע שהתחילו בתי ספר, אסכולות שונות בבודהיזם, והיה צורך בדיבייטים ולהבין דברים, אז התפתחו בתי ספר שמאוד צמצמו את מה התפקיד של כל אחת מהפונקציות האלה. אז פה אנחנו מדברים על נגזרת של חוכמה,
אבל נגזרת יותר אקטיבית שיכולה להתבונן, יכולה להבחין זהו, שיש לפעמים חפיפה פה בין קשב להבנה מלאה, אבל ההבנה מלאה ללא ספק באיזשהו שלב היא כן יכולה להתחיל לראות למשל את הדוקה באובייקטים שאנחנו שמים עליהם את התודעה, היא יכולה לראות את האימפרמננס, את הארעיות שבהם, והיא יכולה לראות את האי עצמיות שבהם, זה כבר שייך לתחום של ההבנה מלאה. יש לה גם פונקציה בתוך הביסוס, כשאנחנו רק מנסים להתבסס על האובייקטים, זה נשימה למשל, ואנחנו מנסים כאילו לקשור את התודעה, זה לא מטאפורה שלי, אבל ככה משתמשים הרבה פעמים בסאטי, זה מה שקושר את התודעה לאובייקט. אז להבנה המלאה הזאת יש גם פונקציה של קצת להסתכל מסביב, למשל כמו שאנחנו נוהגים במכונית, אז אנחנו בעיקר מסתכלים לפנינו, אבל אנחנו גם מביטים במראות וכן מכניסים לתודעה מה קורה סביב, ואז אם קורה משהו שדורש את ההתייחסות שלנו, זה מתוך הפונקציה של ההבנה המלאה, אנחנו מביאים את זה לקדמת התודעה, או לחילופין דוחים את זה, זה לא חשוב. אז זה ברמות היותר נמוכות גם שייך לתחום של הבנה מלאה. לי, כשאני קוראת את המשפט הזה, אז האמת שאני בעיקר לוקחת את זה למדיטציה, אבל אפשר לקחת את זה לכל התחומים בחיים שצריך להיות בפיתוח של מודעות, פשוט במדיטציה אתה יותר על זה, כאילו אתה יושב ואז אני לוקחת את זה בעיקר לניסיון האישי שלי, כאילו כמה יש לי גם בגוף, גם ברגש וגם בתודעה, כאילו מרץ ורצון לעשות עכשיו לשבת נגיד. או כמה אני קשובה בגוף ובתודעה וברגש, להיות קשובה למה שקורה לי באמת, וכמה אני מבינה את מה שבאמת קורה לי. כאילו אני באמת יותר מנסה לתרגם את זה למקום, איפה שזה פוגש אותי בחיים עצמם, כאילו גם בחיים, אבל במדיטציה, כשאני עושה מדיטציה, אני יותר מודעת למה שקורה לי, אז זה יותר קל לי. אבל מה שבאמת, באמת ממש תופס את העין שלי, זה התשוקה והסלידה. שזה כאילו דבר שאני ממש יכולה לראות איך אני מסווגת משהו שאני נורא רוצה לעשות, זה משהו שאני כאילו דוחה אותו מכל זה, וכאילו זה ממש, התשוקה והסלידה היא מאוד חזקה אצלי במודעות שלי, לא במודעות דווקא, אבל בהחלטות שלי, או ביום יום שלי, או במה שקורה לי. אז כאילו, אני בדרך כלל משתדלת לנסות לתרגם את המילים למקום של איפה זה פוגש אותי, כאילו, בעיקר במדיטציה, כי זה באמת אני יותר מודעת שאני במדיטציה, כשאני בפוסט מדיטציה אני פחות מודעת, אני משתדלת, אבל אני לא עד כדי כך. כן, כן. גם כל מה שאמרתי, כאילו, לא יודעת איך בהכרח זה יתפרש, אבל מבחינתי כשאני קוראת את זה, זה לא בשביל הבנה סקולרית של המילים, אלא זה איך, את יודעת, לי הייתה קוראת מרץ, אוקיי, מרץ, קשב, כן, קשב. אבל כשמבינים למה, מבינים שיש לכל מילה כזאת עם משקל וחשיבות, אז באמת, כמו שאמרת, מצד אחד לוקחים את זה לחיי היום-יום, שגם שם אנחנו מתרגלים, וגם אנחנו לוקחים את זה למעבדה, מה שנקרא, או חממה, של תרגול פורמלי. ואני חושבת שספציפית, אני כבר אשתף שהרי, לא יודעת אם את יודעת, אבל נראה לי שאני פשוט אומרת את זה לכל כך הרבה אנשים, זה בכלליות, עם כל השנים, עם רינפוצ'ה ובודהיזם טיבטי וכולי, עדיין התרגול החביב עליי, המיידי שלי, זה מדיטציה שקטה. ולכן זה מה שאני עושה כל השנים, זאת אומרת כבר הרבה מאוד זמן. אבל אני חושבת שגם אנשים שמכירים אותי לאורך השנים,
שמעו אותי מתלוננת המון, המון, שכמות הזמן שאני משקיעה בזה, לעומת כמות התוצאה שאני מקבלת, היא נראה לי משהו לא בסדר שם. ואני מכירה את הלימוד שבסדר, לא אמורים לשים על זה רגשות אוכרים, ואמורים, זה לא חשוב, מה שעולה, עולה וכולי וכולי. אני כן רוצה להגיד שנתקלתי בזה שאחת מהתפקידים של תשומת לב, סאטי, אבל במובן התשומת לב שלה, זה גם לפקח שהתרגול הרוחני שלנו הוא מתקדם, ומשהו בי לא יכול להתנער מזה שנראה לי לא הגיוני כמות הזמן שאני שמה, לעומת כמות הקשב העלוב שאני מפתחת. וכשאני קוראת את הדברים האלה, במיוחד זה מתכתב לי עם ההנחיות שפרנסואה שיק נתן, שבאמת מבחינתי מאוד מאוד הפך לי את התרגול. אני מבינה מה הייתי צריכה, לא פשוט מתיישבים על הכיסא ומתחילים להתרכז בנשימה, ואז מתפלאים שהתודעה מתעניינת במחשבות. אבל את יודעת, כל ההנחיות הקלאסיות שקיבלתי לאורך השנים, זה פחות או יותר, זה מה שתעשה, ראש בקיר, ובאיזשהו שלב זה ישתפר. ואני מודה שזה משאיר אותי מאוד מאוד מתוסכלת. כי זה לא משתפר מהותית. משתפר כן, אבל באמת נראה לי כמות הזמן לא הגיונית. אז אני גם כאילו אעשה פה איזשהו רפרנס להנחיות של פרנסואה, שגם הן לא מגיעות ממוחו הקודח, אלא בעצם ממערכת טקסטואלית שלא הכרתי אותה בכלל קודם, שאומרת שלפני שאנחנו מפתחים תשומת לב וריכוז חד נקודתי, אנחנו צריכים לקיים כמה תנאים, אחרת, זה מגיע מהטישה, אחרת הטישה אומר, גם אם תמדות 1000 שנה, לא תגיע לריכוז חד נקודתי. וקראתי את זה רק לפני 3 ימים, וזה ממש הרגיש כמו אגרוף בבטן. אמרתי, וואלה, זה. אז אני לומדת מדיטציה מטרונג פרימפושה. הוא מלמד בצורה מאוד מאוד מפורטת, והוא בכלל, נגיד, את המחשבות, מחשבות זה חלק מהמדיטציה מבחינתו, אבל את צריכה לסמן את המחשבה כמחשבה. את מכירה את הציור הזה על הפיל והקוף והארנב? כן. אז טוב, אני אגיד לך מה אני עושה באופן אישי. אז כשעולה לי, נגיד, התודעה היא הפיל, הקוף הוא המחשבה הקופצת, והארנב הוא הקטע קצת הישנוני. אז כשעולה לי מחשבה, אני מסמנת לי קוף. זה לא תמיד מעביר את המחשבה, לפעמים אני יכולה גם להיכנס למחשבה, אבל אני מנסה להיות מודעת לזה שעולה לי מחשבה, אז אני מסמנת קוף. כשאני מתחילה להיות קצת עייפה, אני מסמנת לי ארנב. כאילו, הוא לא אומר את זה ככה, הוא אומר, תגיד לעצמך מחשבה, כאילו תהיה מודע, טרונג אומר, תגיד לעצמך, הנה זה מחשבה, הנה זה כאילו תהיה מודע. אבל לי לא נוח להגיד מחשבה, זה משהו קצת מסורבל, אז אני אומרת לעצמי קוף. וזה גם, זה מחזיר לי את התודעה, וגם אני מודעת שאני לא מסלקת את המחשבה. לפי טרונג הוא אומר, לא להגיד למחשבה, להסתלק, להיות מודע אליה, אבל בדרך כלל כשאתה מודע למחשבה, אז היא בסוף היא נעלמת, ואתה חוזר לנשימה, ואז באה מחשבה חדשה. אבל זה חלק מהעניין, כאילו גם לי עולות מלא מחשבות כשאני עושה מדיטציה, זה נראה לי לכולם, אבל חלק מהעניין זה להיות מודע למחשבות הקופצות, ולמחשבות שבאות, וכאילו, אני נוח לי פשוט מבחינה ויזואלית להגיד לעצמי, קוף, פיל, ארנב, כאילו זה פשוט טכניקה שנוח לי להגיד לעצמי, במקום להגיד מחשבה, הירדמות או דבר כזה. וגם אני לא מבקרת את עצמי, אומרת, כאילו, עכשיו חשבתי הרבה זמן, כאילו, ועבר לי חצי הזמן. אז אני לא במקום ביקורתי של כאילו ככה, אלא אני משתדלת להיות מודעת למה שקורה לי. ויש ימים שאני באמת מחזיקה יותר בתודעה, ויש ימים בנשימה ובתודעה, ויש ימים שפחות, כאילו. אבל אני לא חושבת שאם נגיד קרה לי שהראש שלי היה מאוד עסוק ומאוד מוטרד והייתי במחשבה, אז אני לא חושבת שבזבזתי את הזמן. אני לא חושבת.
אני לא חושבת, אני משתדלת לסמן לעצמי את הדברים, אבל קורה לי גם שאני אפילו לא במצב שאני מצליחה לסמן לעצמי, כאילו זה גם קורה. אבל זה חלק מהעניין, זה חלק מהאימון של התודעה, או מהמודעות. ככה אני רואה את זה. אני חושבת שזה טיפ מוצלח, במיוחד גם שזה מילים יותר קצרות, פיל, קוף. אני חושבת שזה טיפ מוצלח, אולי אני אפילו אשתמש בו. כן, תסתכלי על הציור הזה, הוא מדהים. אני הוא מאוד מדהים. מאוד אוהבת אותו, אני צריכה אני עכשיו לחפש ראיתי איפה אותו, להדפיס פוסטר כזה, אני רוצה. כן, בלדק עכשיו, רואים את זה בהמון המון מקדשים. את יודעת, זה הפיל שבהתחלה הוא שחור, כן. ואז הוא לאט לאט נהפך ללבן, זה ויש 9 שם את ה... שלבים של שמטה, זה הציור שמתאר 9 שלבים של שמטה. כן, ככה. הוא מאוד עוזר, אה, מאוד מאוד. מסכימה איתך מאוד. ובאמת אני רוצה לדייק, כי הרבה פעמים כשאני אומרת כמות המחשבות שלי, אנשים אומרים לא, זה לא, הכל בסדר, לכולם עולות הרבה מחשבות, זה נכון. אני רוצה גם, זה גם עוזר לגשר ככה בין כל מיני גישות כמו זוגצ'ן, אין לנו בעיה עם כלום, ובין... כשאמרתי תסכול, לא התכוונתי מזה שעולות מחשבות, כי על זה אין שליטה, זה המופע של התודעה כרגע, וזה התודעה איך שהיא עוברת במצב הערוצים כרגע, ומצב ההרגלים, כאילו אימפרינס, בקצ'ק כרגע. על זה שהן עולות אין שליטה. אבל התסכול שלי היה מזה שאני מאוד אוהבת את המחשבות שלי, ואני מאוד מאוד נסחפת בהן. ואת יודעת, פעם, פעמיים, שלוש, אם 90% מהמדיטציה שלי זה מחשבות, אז אולי אני לא ארגיש שבזבזתי את הזמן. ועובדה, את יודעת, אני חושבת קרוב ל-20 שנה כבר אני מתרגלת את זה. כנראה שיש בי משהו עמוק שמוצא שזה באמת, יש בזה ערך ויש בזה התקדמות. אבל אם אחרי כל כך הרבה שנים עדיין אני כל כך מרותקת מהמחשבות וממשיכה איתם ולא תופסת את זה בזמן, אז זה מה שמתסכל אותי. ופה פרנסואה נתן משהו מההנחיות של הטישה, ובעצם מופיע גם פה בסוטרה הזאתי, שמצאתי שהוא ממש טריק נחמד. אפילו יש פה יותר מטריק אחד שעזר לי. אז לאחר שהניח לתשוקה ולסלידה כלפי העולם. זה סופר קריטי, כי בעצם, מה זה כל המחשבות האלה? הרבה פעמים הבודה נותן את הדוגמאות של נזיר הולך אחרי אישה, אז זו תשוקה מאוד גסה ומאוד גדולה, אבל כל מחשבה שאנחנו נכנסים לעומק הסיפור שלה, היא למעשה היא ביטוי של תשוקה, גם אם המילה תשוקה היא חזקה לפעמים, אבל attachment זה אולי מילה חלשה מדי, אז משהו באמצע, יש איזשהו עניין עניין מאוד גדול בלראות לאן הסיפור הזה הולך, ולא לעצור אותו. אז כן, מצאתי שההנחיה לתרגל סיפוק לפני שמתחילים להתרכז באובייקט, זה היה מאוד מאוד משמעותי לכמה התודעה תרצה להיות על אובייקט שהוא באמת הרבה יותר רגוע. ואז מצאתי את זה. מה זה לתרגל סיפוק? אז נעשה את זה עוד מעט. עשיתי, טוב, זה לא קובץ, זה קובץ עבודה, מה שנקרא, לא קובץ כל כך לשיתוף, אבל בכל זאת, יש דברים שאני לא זוכרת בעל פה. אז זה ממש זה 6 התנאים שהסנגה פירט, שהם בעצם התנאים לפני שאנחנו מתיישבים לתרגל. נכון שזה פה בהקשר של שמטה, אבל זה בשביל להשיג ריכוז חד נקודתי, שאין שום ספק שריכוז וסאטי הם קשורים אחד לשני. אז כמו שאנחנו נראה גם בסוטרה, הוא כתב פה לשהות במקום תומך, שתכף בסוטרה זה יהיה פה החלק של ללכת למקום מבודד ולשבת תחת שורשים של עץ וכולי. וזה
נכון שאנחנו נסתפק כיום בכל מקום שיש לנו. אני כן יכולה לשתף מהניסיון האישי שלי, שעשיתי ריטריט, גם עכשיו במרכז ריטריטים בנפאל, וכשעשיתי בלמה יורו בלדק, כשאת נמצאת בסביבה שקטה עם מתרגלים שזה כל מה שהם עושים, חוויתי שם קלות הרבה הרבה יותר גדול, כאילו אין בכלל השוואה, רציתי להיות יותר בסאטי על אובייקט, זה פשוט בא בקלות. אז אין ספק שאנחנו צריכים לשמוח בכל תנאי שיש לנו, אבל וואלה, יש חוכמה בהנחיות האלה. כן, כן. להיות עם מעט תשוקות זה מספר 2, והלכתי לבדוק מה ההבדל בין לתרגל סיפוק, כי זה היה נראה לי דומה. אז להיות עם מעט תשוקות, ההגדרה הפורמלית פה זה לא להיקשר ללהשיג בגדים יותר טובים, אוכל יותר טוב או תנאים יותר נוחים. ואז בעצם הדגש פה זה לתרגל ריסון של התשוקות על דברים שעדיין אין לנו. ומה שאחריו, לתרגל סיפוק, אז זה להיות מסופקים לגמרי עם האוכל, עם הבגדים ומקום התרגול שיש כרגע. אז זה סיפוק עם הדברים שכבר יש לנו, ואז איך זה מוביל בהמשך, למה התודעה, איך התודעה תופיע בזמן התרגול. אם לא תרגלנו הפחתה של תשוקות, בעצם יש לנו תשוקה, השתוקקות, זה מתורגם גם ברמות יותר מעודנות, לאי שקט, לתסיסה, לתקווה, לציפייה. זאת אומרת, בעצם כל זה שהתודעה יש לה עניין בכל הדברים, אנחנו רוצים לשבת במדיטציה, ולהתרכז במשהו סטטי יחסית, אפילו אם זה נשימה, זה יחסית סטטי, אבל התודעה מעוניינת לתכנן את הדברים עם הבנק ו-whatever, כאילו זה הכל נגזרות של אני רוצה להיות רגע במקום אחר. אני צריך להשיג דברים, מה שיש כרגע זה לא מספיק טוב. זה יהיה המניפסטיישן בתוך התרגול. ואם לא נתרגל סיפוק ממה שיש לנו, אנחנו נסבול ממצבים של דחייה, תינה, התודעה תהיה עסוקה בתלונות. חם לי מדי והיתושים, ולמה יש עליי פרעוש, והכל דוגמאות מהחיים. אני שונאת פרעושים. אין לי חיות בבית. אז יש המון חוכמה בכלל לפתח מצבי קדם, לפני שאנחנו מנסים פה לפתח הבנות יותר מעמיקות מהאובייקטים של התודעה. אז איך מתרגלים סיפוק? לדעתי אפשר, בואו נגיע אפילו לחלק של הנשימה, ונעשה כמה דקות עם הנשימה. לי יש משהו שעוד לא הבנתי פה. מה זה תכני התודעה? זה נראה לי עניין של התרגום, הכוונה לדרמות? לא, פה זה נכון, פה זה, כן, תודעה כתודעה זה צ'יטה, ותכני תודעה זה הדרמות. הדרמות הכוונה לכל התופעות, כאילו, מה? אז זהו, אז את רואה פה בהערת שוליים הוא אומר שזה בעצם כל, הרי לדרמה יש כל כך הרבה... קודם כל הוא כותב דמה, הוא לא כותב דרמה. כן, כי הוא הולך פה על הפאלי. אוקיי. כל פעם שתראי דברים מאוד מאוד דומים, למשל ההבדל בין שמטה לסמטה, ויפסנה לויפשיינה, דהמה, דרמה, סוטה, סוטרה, זה פשוט הבדלים בין פאלי לסנסקריט, אז הוא פה הולך על הפאלי. עכשיו... שאומרים לכל הדרמות, הכוונה היא לכל התופעות, כאילו אני רואה, תמיד, הדרמות תמיד היה נראה לי כל התופעות הנחזות, כאילו מה שאני רואה, ופה הוא מפרש את זה קצת אחרת, את רואה? אני חושבת שדרמה זה אף פעם לא רק מה שנראה, לפחות מתוך זה שאת יודעת, כשאנחנו מדברים על 6 דלתות החושים, אז יש גם את החוש של התודעה, שזה אומר שכל מה שעולה לנו
בתודעה, הוא אחד בעצם התופעות האלה נכללות בתוך הדבר הזה. אז בגדול, יש פה את הצ'יטה ויש פה את הדהמה. אוקיי, בוא נעשה בריפינג מאוד מאוד קצר. הרי אנחנו פועלים פה תחת הנחה שאין דבר כזה עצמי, אלא אנחנו מתחילים לנסות לפרק את מה המכלול הזה שאנחנו קוראים לו אני. בתוך הדבר הזה ודנה, זה בידוד מאוד מאוד, של חלק מאוד מסוים בתודעה, זה החלק שאחראי על לייק, דיסלייק, אוהב, לא אוהב או ניטרלי. זה חלק שהוא כל כך קריטי, שלמרות שיש לנו מלא דברים בתודעה, הוא מקבל ממש התייחסות משלו. אחרי זה כשאנחנו נתרגל עם צ'יטה, אנחנו כן נשים לב לרעלים בתודעה. זאת אומרת, אחזות, בורות, סלידה וכולי. אבל כשאנחנו... כן, ההבדל יהיה בצ'יטה, אנחנו נשים לב שהתודעה היא מושפעת ממשהו, ובדמה, בדרמה, אנחנו נתחיל לחפור יותר לתוך התכנים כמו מאיפה זה עולה, למה זה עולה וכולי. כלומר, אנחנו נתחיל להתייחס יותר בהתעמקות למה זה אומר כל ההיקשרויות האלה. אז זה מופיע בדרמה במשמעות של כל תופעה בעולם. כל תופעה בעולם תיכלל תחת דרמה. ויש פה גם את הדרמה כבודה דרמה. ואנחנו כן נחשוב, נתעמק דברים כמו 4 האמיתות, האמת של הסבל וההפסקה של הסבל, אבל אנחנו נתעמק בהם לדעתי גם ממש בהסתכלות בתוך הגוף, זאת אומרת אנחנו ממש נבין את זה מתוך אובייקטים שמסתכלים עליהם, אנחנו פשוט נראה את האמת שבזה, וגם התעמקות בקונספט התיאורטי. אז בתכני תודעה יש יותר פירוט. אני לא רוצה להטעות, כי אני כן הסתכלתי באמת על מה ההבדל ביניהם, אבל בגלל שאחרי זה מיקדתי יותר את תשומת לב שלי בשלבים היותר ראשונים, אז אני לא רוצה כרגע, בגלל ששכחתי משהו, אני לא רוצה כרגע לייצר משהו לא מדויק. אז כרגע אני אתן מסגרת כללית שבה בצ'יטה אנחנו מסתכלים על איך דברים עולים, בתכני תודעה אנחנו ניתן יותר פוקוס לדברים שעלו, ואז העלייה שלהם, ההישארות שלהם והדעיכה שלהם. זה ייכנס בהרהור של ה-5 hindrances. אבל כשאת אומרת דרמה, את מתכוונת לכל התופעות שאנחנו חווים כבני אדם? זה הכוונה, נכון? אני מתכוונת פה לשתי המשמעויות של דרמה. אחת זה כל התופעות שנתפסות, שיכולות להתאפס. אוקיי. והשנייה זה המשמעות של הבודה דרמה, כלומר אנחנו כן בחלק הזה, בסאטי פטנה הזאת, כן מתעמקים גם ביסודות התיאורטיים, הפרדיגמות של הבודהיזם עצמו, גם זה נכנס פה, יש פה הרבה. בעצם הגעת לזה כשקראת את הסוטרה? הגעת לחלק הזה? הגעתי להכל, כן, כן, קראתי אותה כמה פעמים, כן. אז יכולת לראות שגם כאילו בחמש hindrances כן נכנס התעמקות בכל תופעה שעולה, כי היא תהיה בתוך המסגרת של ה-5 hindrances למשל, אני לא רוצה לשכוח משהו, אז בוא ננסה. טוב, אני לא זוכרת, האמת שאני לא זוכרת כבר עד כדי כך. זה העניין שלא רציתי... כן, לא, אז לא חייבים ללכת קדימה. זהו, אוקיי, ואז באמת, אבל יש פה חוץ מהדברים האלה, גם יהיה התבוננות בגורמי התעוררות, נכון? 7 factors of enlightenment, תהיה ב-4 noble truths, גם זה יהיה פה, אז... כן. בואי נחזור למקום שהיינו. תראי, אני גם חושבת שחשוב לשים לב. כן. רגע, תחזרי רגע. איפה שהיינו?
שבאמת המשפט הזה במרץ, בקשב, בהבנה מלאה, לאחר שנניח לתשוקה וסלידה, זה חוזר על עצמו לאורך כל הסוטרה. כאילו זה משהו שהוא ממש מודגש מאוד מאוד בסוטרה. זה משהו שהוא לאורך כל הסוטרה, הוא כותב את זה. במרץ, בקשב, בהבנה מלאה, לאחר שהניח לתשוקה ולסלידה. זה מאוד יפה. ואני עם חושבת הרבה שיש פה משמעות. גם, שוב, אם לוקחים את זה פרקטית לתרגול, וזה מתחבר למה שאמרתי בהתחלה, שלפעמים אני קוראת את זה ואני אומרת, יאללה, זה אמור לעבוד. ואז ואז אני מתיישבת וזה לא עובד. אז אחת התובנות לדעתי שלקחתי מהדבר הזה, זה שיש פה מעגלים של היזון חוזר שמפתחים אחד את השני. זאת אומרת, אנחנו רוצים לכונן קשב, אבל סאטי זו גם מיומנות, גם סאטי וגם הטאפי וגם סמפג'ניה, הבנה מלאה, וגם דיטאצ'מנט, זה גם כלים שאנחנו צריכים להשתמש בהם ברגע זה בשביל שיתמכו לנו. למשל, אנחנו צריכים להניח לתשוקה ולסלידה בשביל שבכלל נוכל לפתח סאטי יותר טוב. אבל זה ממש, זה דברים שמתפתחים יחד. אנחנו גם צריכים סאטי בשביל שיהיה לנו את היכולת לייצר מסגרת שבה יותר קל לנו להניח לתשוקה ולסלידה. הנה, גם זה אני חושבת, נגיד, להחליט שלהניח לתשוקה ולסלידה, זה לא באמת משהו שהוא מעשי, לפי מה שטרומפ ריפון אומר. הוא אומר, תתבונן בתשוקה, תתבונן בסלידה. ולאט לאט, אחרי שאתה מתבונן הרבה בתשוקה, ואחרי שאתה מתבונן הרבה בסלידה, הם מעצמם, מעצם ההתרחקות של ההתבוננות, אתה בסופו של דבר, הם ייעלמו. אבל נגיד ההחלטה להניח, או ההחלטה נגיד, ההחלטה להניח להם, היא לא החלטה כאילו בראש. עכשיו אני לא אסלוד, עכשיו אני לא אשתוקק. זה משהו שאתה יכול להניח לו רק אם אתה באמת מסתכל עליו, מבין אותו, רואה אותו. בעיניי. נכון, זאת אומרת, זה הכל הישגים קטנים כאלה, ואז הם נבנים כאילו, סתם, נגיד אנחנו עומדים על הקרקע ורוצים לטפס על חומה של 10 מטר ואין לנו סולם, אבל יש לנו מלא לבנים. אז אנחנו צריכים אנחנו מתחילים לבנות את הלבנים עד גובה שאנחנו יכולים לטפס. ואז איך אנחנו ממשיכים? אנחנו כאילו בונים במקביל עוד ערימה, שאנחנו יכולים לטפס עליה ולהמשיך להגביה את הערימה הגדולה. אז כל הגורמים פה, הם גם נבנים ביחד בתור מעגל או מערכת, ביוספירה כזאת, שבונה את עצמה בהדרגתיות. ואני חושבת שזה גם נותן לנו הקשר יותר ריאליסטי למה שכתוב בסוף, נכון? שכתוב מי שמתרגל את זה 7 שנים, 5 שנים, שנתיים, שנה, וזה יורד עד שבועיים, או שהוא כן. מגיע לשחרור עכשיו, או שהוא מגיע למצב על חזור, לא חוזר. וזה, כמובן שאנחנו צריכים להבין את זה בתור, זה לא סתם התיישבנו עכשיו שבועיים להסתכל על הנשימה והגענו למצב no returner. האם בכלל יכולנו למלא פה את כל התנאים שנדרשו? עכשיו, זה גם לא אמור לייאש, זה כל הרעיון של להבין את זה כמערכת שכל הגורמים האלה בה הם כולם אבני בניין חשובות, הם כולם קריטיות בשביל להצליח לפתח את זה או את האבן השנייה בעצם. אז הם כולם כל הזמן באינטגרציה. אוקיי, אז את זה קראנו, אז לדעתי אפשר אפילו להתחיל לתרגל התבוננות עם קשב על הנשימה, אז רק נקרא את זה, אני אקרא את זה עד פה, עד החלק שלה אני אנשוף, ואז אפשר לראות איך ממש כבר אפשר ליישם את הדברים האלה. וכיצד נזיר מתבונן בגוף כגוף. הנה נזיר, לאחר שהלך אל יער, או למרגלות עץ, או אל מקום מגורים שומם,
הוא יושב ברגליים מסוכלות, מחזיק את גופו זקוף ומכונן קשב לפניו. גם מכונן קשב לפניו. טוב, אחרי המדיטציה נתייחס לזה. הוא שואף בקשב, הוא נושף בקשב. כאשר הוא שואף שאיפה ארוכה, הוא מבין היטב, אני שואף שאיפה ארוכה. וכאשר הוא נושף נשיפה ארוכה, הוא מבין היטב, אני נושף נשיפה ארוכה. כאשר הוא שואף שאיפה קצרה, הוא מבין היטב, אני שואף שאיפה קצרה. וכאשר הוא נושף נשיפה קצרה, הוא מבין היטב, אני נושף נשיפה קצרה. בדרך זו הוא מאמן את עצמו, בחוויית כל הגוף אני אשאף, הוא מאמן את עצמו כך, בחוויית כל הגוף אני אנשוף. הוא מאמן את עצמו כך, בהרגעת התהליכים הגופניים אני אשאף, הוא מאמן את עצמו כך, בהרגעת התהליכים הגופניים אני אנשוף. אז בעצם הבודה פה בעצמו מביא כמה דברים, רק שנייה. מביא פה כמה תנאי קדם לפני שאנחנו מתחילים להסתכל על הנשימות. אז רגע בואו נפנה את המיקוד לאופן שבו אנחנו יושבים ונהיה מודעים. אנחנו יושבים, הגוף שלי במנח של ישיבה. ואפילו נחדד קצת את התשומת לב ונרגיש ממש את הגוף יושב, כי כל אחד מאיתנו יושב אחרת. והדבר הראשון שנפתח כתנאי, לא כתנאי אלא כגורם מקדים לריכוז, זה יציבות. כי תשומת הלב והמיינדפולנס הם צריכים להיות איזון בין יציבות ובין בהירות וחדות. אז כבר אנחנו נשתמש בגוף כבסיס ליציבות, מעבר לתחושה שלנו של הישיבה. בוא נמצא גם ממש את ההרגשה של היציבות בתוך התנוחה הזאת. ונתחיל להיכנס, למזג את הקשב שלנו עם התחושה של היציבות. איך אנחנו מתייחסים לאלמנט של המרץ, של הלהט לתרגל. אפשר לעשות את זה חווייתית ואפשר לעשות את זה קונספטואלית. יכול להיות שיש לנו כבר גישה ללהעלות תחושה של מרץ, כוונה, כוח רצון. והדבר הזה יהדהד בהמשך גם לאיכות של המדיטציה שלנו. אז אם יש לנו חווייתית דרך להעלות את זה כבר, אז נעשה את זה. ואם אין לנו את הגישה חווייתית, אז אנחנו נזכיר לעצמנו בעצם מה המוטיבציה שלנו, וכמה זה יקר ערך שבתוך המרוץ הזה של החיים, שאנחנו רואים את כולם מתרוצצים סביבנו, לקחנו דרך אחרת ופינינו לזה עכשיו זמן, ואנחנו רוצים לנצל את הזמן הזה בצורה הכי טובה.
ואיך מעלים סיפוק בתודעה? זה מאוד דומה לאיך שהעלינו את הלהט. יכול להיות שיש לנו גישה כבר חווייתית עכשיו, ויכול להיות שאנחנו צריכים להפנות את המבט שלנו, או להעלות דברים קונספטואליים, שיעזרו לנו לכונן סיפוק. ואני חושבת שכבר מכיוון שאנחנו יושבים בצורה יציבה ורגועה, כבר יש משהו נעים בישיבה הזאת. רק שנייה אחת. ולמען האמת אנחנו יודעים איך סיפוק מרגיש. למשל, אם אכלנו אוכל ממש טוב, ואנחנו פשוט לא רעבים יותר אחרי זה, זהו, אנחנו מרוצים מהכמות, אנחנו מרוצים מהטעם, הזמן היה מדויק, כל החושים שלנו מסופקים, גרדנו את מה שגרד, ורגע אנחנו לא רוצים כלום. אז הזיכרון הזה של מה זה סיפוק, אנחנו יכולים למצוא משהו ממנו כבר עכשיו בתוך הגוף. אפילו אם זה קטן. ואז אנחנו מתחילים למזג את הסאטי ואת המודעות שלנו עם התחושה הזו, שיכולה להיות גם גדולה, היא לא חייבת להיות קטנה. נתחיל למזג את זה עם חוויה של סיפוק. אז יש לנו עכשיו יציבות, יש לנו מוטיבציה ונכונות, יש לנו סיפוק. עכשיו אנחנו יכולים להפנות את תשומת הלב שלנו אל הנשימה שגם ככה קורית. וההתבוננות בנשימה גם יכולה להגדיל לנו את האלמנט של הבהירות. ואיך אנחנו עושים את זה בעצם? על ידי זה שאנחנו פורטים את הנשימה, אנחנו מקרבים את המיקרוסקופ שלנו למה שקורה באופן טבעי, ואז הקשב שלנו הופך להיות הרבה יותר מפורט. שהרמה הראשונה זה להיות מודעת, אני שואפת, להיות מודעת, אני נושפת. זה יכול להיות עם תיוג, זה יכול להיות בלי תיוג, אבל להתקרב בפוקוס שלנו למה שקורה, לא הגישה יותר מרוחקת של כן, אני יודעת, אני שואפת, אני נושפת, אלא רגע לחוות את זה כמשהו רענן.
נחדד עוד יותר את הבהירות שלנו ואת ההכרה עם הנשימה, בזה שנתחיל לשים לב למאפיינים שלה, כמו ארוך וקצר, ויכול להיות הבדל פה בין השאיפה לנשיפה, ואנחנו שמים לב אם השאיפה היא ארוכה או קצרה או רגילה, ואם הנשיפה היא אותו דבר, ארוכה, קצרה ורגילה. אפשר לקבל היכרות עם אספקטים אחרים של הנשימה, כמו המהירות שלה, מהיר, איטי, רגיל, שטחי, עמוק. אחרי זה יש את האלמנט של בחוויית כל הגוף. אני אנשוף בחוויית כל הגוף. סליחה, הפוך, אני אשאף ואני אנשוף. ויש לזה שתי פרשנויות. שתי פרשנויות לא בהכרח אומר שאחת היא צודקת ואחת היא נכונה, אלא זה אומר שבמשך 2500 שנה אנשים תרגלו את זה והגיעו לתועלות שונות מזה. אז בשניהם הדבר המשותף זה שאנחנו רגע לוקחים את המיקרו-פוקוס שלנו, שמגדיל אמנם את הבהירות, אבל יכול להיות שאפילו יוצר איזשהו מתח, בסיס יותר צר, ואנחנו רגע לוקחים את הפוקוס אחורנית,
ואנחנו יכולים או לחוות את כל הגוף יחד עם הנשימה, או דרך אחרת להבין את זה, זה לחוות את כל גוף הנשימה. גם פה אנחנו מפנים את הפוקוס אחורנית ומסתכלים על כל הנשימה כמכלול. בשני המקרים האלה אנחנו מחזיקים מצד אחד פוקוס רחב, בין אם זה כל הגוף או כל הנשימה. אנחנו גם משאירים את הבהירות שהשגנו אותה קודם מניתוח של אלמנטים. אז אנחנו פותחים את הקשב ומתבוננים מהצד, מפתחים איזושהי תכונה של רגע, חוויה של המתבונן בעצם. אנחנו עכשיו יותר במתבונן ומתבוננים על הנשימה לא כמשהו אישי, אלא כתהליך. רציתי לשאול אם הרגשת שבעצם, אם ההפניות האלה התייחסו באמת לגורמים המקדימים, ואם הם היו מועילות? הם היו גישה שאני כאילו אחרת, שהיא דווקא מעניינת, כאילו, צריכה לנסות לעשות את זה עוד פעם בשקט גם, לבד לכוונה. אבל כן, זה כאילו, זה מועיל וזה עוד התבוננות, את יודעת, אני כבר יש לי את הטכניקה שלי, איך אני ניגשת למדיטציה, השלבים, התהליכים שאני בונה את המדיטציה, וזה קצת אחר, אבל זה, את יודעת, תמיד, עוד זווית זה תמיד טוב, זה תמיד מפרה, זה תמיד נותן עוד כיוונים, כן.
כן, מסכימה. זה מאוד דומה למשהו שהקשבתי לו אתמול ואמרתי אותו עכשיו, שהוא אמר הרבה פעמים שאנחנו נתקלים, ג'וזף גולדסטיין, יש לו סדרה מאוד ארוכה על הסאטיפטאנה סוטרה. אז הוא אמר, הרבה פעמים כשאנחנו נתקלים בהנחיות שונות, אז זה יכול ליצור לנו קונפליקטים חיצוניים, קונפליקטים פנימיים, כי אנחנו ישר חושבים מי צודק ומי טועה. אבל בעצם יש לנו הזדמנות לחוות 2,500 שנה של מתרגלים שתרגלו את זה, ומצאו שהרבה דברים עובדים. אז למה לא ליהנות מהדבר הזה? וגם הבודה אמר לו, אי אפשר שיהיה קונפליקט. אז נקדיש את המריט. שלושת היקרים מכל ושלושת השורשים, נותני המחסה שאינם מכזיבים, ובפרט ריבון ארץ השלג צ'נרזיג, אריה טרה וגורו פדמה סמבבה, אליכם אתפלל ואפציר, אנא מלאו הבטחות לבכם משכבר. העניקו ברכתכם כדי שתפילת שאיפה זו תתגשם במלואה. בזמנים ירודים אלה, כאשר הנודדים סוטים במחשבותיהם ומעשיהם, היסודות מפנים וחוץ יוצאים מאיזון. בני אדם וחיות נגועים במחלות ומגפות שלא נודעו קודם. התפרצויות של ראוס, נגות, שדים רבי עוצמה וכוחות אופל, שידפון, קרה וברד, יבול דל, מלחמות ועוד, גשמי זף שאינם בעיתם, חמסין, בצורת ואומללות בעולם, סכנת חורבה והרס היסודות כמו רעידות אדמה ודלקות, ובפרט התקפות ברבריות המזיקות לדרמה. לו כל פגע והפרות בעולם ישכחו במהרה ויבואו לקיצם. לו בודיצ'יטה נעלה ויקרה, תזרח מאליה בתודעת לב כולם, אדם ושאינם אדם. לו יהיו הכל חופשיים ממחשבות ופעולות הרסניות. לו יהיו הם עם תודעה האוהבת את הזולת, ורווחה, תהילה ושפע ישגשגו בעולם כולו. לו תורת הבודה תופץ למרחקים, לו תיוותרי לעד. מכוח האמת של שלושת השורשים, הבודות והבודיסטוות, בזכות כל שורש הטוב בסמסרה ונירוונה, ומכוחה של כוונתנו הנעלה והטהורה לחלוטין, לו הפצרה הזאת תישא פרי ושאיפתנו תתגשם. שושלת מורי השורש, האדיבים, קדושים, מעוללים, נכבדים ויקרי ערך. אספת האידם הנכבדת, הבודות והבודיסטוות, יוגים, יוגיניות ודקיניות בעשרת הכיוונים, אנא שימו את תפילתי. בזכות שורש חיוביות נרחב זה, לו אפעל בגופי, דיבורי ותודעתי לרווחת כל בעלי התודעה. לו הרגשות המרעילים של תשוקה, שנאה, בורות, יוהרה וקנאה לא יופיעו בתודעתי. לו לא תעלנה אפילו לרגע מחשבות על תהילה, פרסום, עושר, כבוד ודאגה לחיים אלה. לו זרם תודעתי יתרכך, באהבה, חמלה ובודיצ'יטה, ואהיה למדריכה רוחנית בעלת אין ספור איכויות טובות, כחלל האינסופי. לו אשיג את צידי המעמוד האדיר והנעלה בחיים אלה ממש. לו עינויי הסבל לא יעלו אפילו בשעת המוות. לו אמות ללא רגשות שליליים. לו לא אמות מבולבלת מתפיסות שגויות. לו לא אמות בטרם עת. לו אמות שמחה ומאושרת בבהירות האדירה של התודעה כפי שהיא, ובצלילות השורה בדרמתה. בכל מקרה, לו אשיג את צידי המעמוד האדיר והנעלה בשעת המוות או בברדו. בארץ המוקפת הרים ושלגים, המקור לכל חדווה ובכה ללא יוצא מן הכלל, צ'נרזיג רב העוצמה, טנזין גיאצו, לו תיוותר עד קץ הקיום. ברומם ונעלה, התגלמות שלושת היקרים מכל, מחזיק ומפיץ את תורתו של האריה שקיה. פעולותיך המוארות לשחרור כל הנודדים מושלמות ללא מאמץ. ג'טסון למה, לו יהיו חייך ארוכים. המחזיק בלימוד הדריגונג של 3 אבני החן, בהופעה שלווה של הדרמה הנעלה, מביא הנחת רווחה לכל, לו יהיו חייך ארוכים. הוא נודע בארץ האריות כאריה דבה, נבע לשושלת גר שבחבל קם, בן ליבו של ג'יקטן סומגון, צ'ודינגפה, גרצ'ן המעולל, לו יישארו חייך איתנים ל100 עידנים. בזמנים ירודים אלה, כאשר תורת המנצח נחלשת, כיהלום שלא ניתן להריסה, במשמעת מלאת עוצמה, נושא את הלימוד חסר הפניות. גרצ'ן, שמש הדרמה, לו יהיו חייך ארוכים. בודהיצ'יטה נעלה ויקרה, אם לא נולדה לו תיוולד, זו שנולדה
תשגשג ותפרח. Changchu psem chokrin poche makye panam kye gyuchik kye panyam pame payang gongne gongdu pelwa sho